למנצח על השמינית משמאל לדוד, הושיע אדוני כי גמר חסיד. כי פסו אמונים מבני אדם שם ידברו, איש את רעהו שפת חלקות, בלב הלב ידברו. יחרט אדוני כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות אשר אמרו. ללשוננו נגביר, שפתנו איתנו, מי אדון לנו. משוד עניים מן קהת אביונים, עתה קום יאמר אדוני, אשית בישע יפיח לו. אמרות אדוני אמרות טהורות, כסף צרוף בעלי לארץ, מזוקק שבעתיים. אתה אדוני תשמרם, תצרנו מן הדור זו לעולם. סביב רשעים יתהלכון, כרום זולות לבני אדם.